מזל שחזרתם. תודה רבה לכם על שאירחתם אותנו בירושלים הערב. וחבל. חבל שאנחנו לא יכולים להישאר יותר, אבל חנינו בכחול לבן. ובחוץ עמדו כמה חבר'ה גדולים כאלה שצעקו שכל הכחול לבן הזה הוא חונה על אדום לבן ירוק שחור. ואם אני אתעכב פה עכשיו עוד, אז זה יהיה מפחיד מדי ללכת לאוטו, כי הם יהיו רוב. אז... זה יפה שעוד יש לכם הומור לגבי הדברים האלה. אז תודה רבה לכם על האירוע, ומזל טוב לרגל יום ירושלים, וסליחה שלא הבאתי... סליחה שלא הבאתי מתנה, אבל מה כבר אפשר להביא לעיר שאסור בה הכול? 50 שנה ירושלים מאוחדת, ו-3,000 שנה ירושלים קיימת. 3,000 שנה של מלחמות בין פרסים, להלניסטים, לרומאים, לביזנטים, לצלבנים, לממלוקים, כל הכבוד לך, ירושלים, זה נראה כאילו לא התבגרת ביום. אני לא יודע אם זה הסרום שאת בורחת, או המלחמת דת שיש פה, אבל ירושלים נראית היום בול איך שהיא נראתה ספר מלכים ב', אז אני לא קניתי לירושלים מתנה, כלומר אני באופן אישי, אבל המדינה היא כן מציינת את אירועי יובל לשחרור ירושלים, אירועים בעלות של 12 מיליון שקל, אז כשאספו מכולם 10 שקלים במשרד כדי לקנות מתנה לירושלים, זאת אומרת, לירושלים ולעיר התאומה של היבה שביפן, גם אני תרמתי את החלק שלי, ואני כבר מת לדעת, איזו מתנה קבוצתית ישראל קנתה לירושלים? שנת היובל לאיחוד ירושלים. ישראל תציין את שנת היובל בשלל אירועים, בארץ ובעולם, ועל כך אמונה שרת התרבות, הספורט והאירועים. מירי רגב, בבקשה, מירי. רק שזה לא יהיה שוב ואוצ'ר לסדת נומרולוגיה ובניית ציפורניים. אם כן, אל תכתבו על הפתק שזה בא גם ממני. בבקשה, בבקשה, מירי, מה הכנו לירושלים לכבוד 50 שנה לשחרור? משרד התרבות, יחד עם רשות העתיקות, יחשוף את אחד הרחובות העתיקים בירושלים. הרחוב בו התהלכו המכבים לפני 2,000 שנה. מטבע שנמצא לפני שבועיים בעיר העתיקה, לוגו של יובל לשנת ה-50 לירושלים, לוגו שמן הסתם כל משרדי הממשלה השתמשו בהם, כל אחד על פי ראות עיניו, סמכותו. תראי לי אותו לפני שאתם חושפים אותו. אין בעיה, נראה לך אותו לפני, יהיו לנו חגיגות. שיהיה פשוט, גרפיקה. שיהיה פשוט, ברור. ברור, ברור פשוט. אמרת ירושלים, אמרת פשוט. הרחוב שבו התהלכו המכבים, הרי אם הם היו מתהלכים בו היום עם השמלות האלה שלהם, הם היו חוטפים מכות רצח מלה פמיליה. והמטבע מהעיר העתיקה הזאת, פעם אחרונה שלמישהו בירושלים היה כסף. אבל הכניסה הנה הייתה בחינם היום, נכון? לא באתי לבאס, באמת שלא באתי לבאס את כל החגיגיות הזאת עם עוני וגזענות ואלימות שיש בירושלים. אני יהודי וישראלי וגם תל אביבי חילוני חרא כמוני. רוצה שעיר הבירה שלו תייצג אותו. גם אני רוצה שירושלים תהיה בשבילי סמל. סמל, ביבי ומירי, לא לוגו, סמל. ירושלים, היא לא הייתה במשך 2,000 שנות גלות הלוגו הנצחי של העם היהודי. ירושלים לא הייתה עבורנו לוגו לתקווה, לוגו לשאיפה לבית לאומי, לוגו לחזון הציוני. ירושלים היא הייתה עבורנו, עבור העם שלנו, סמל. במשך 2,000 שנה ירושלים היא הייתה העיר שאליה יהודים נשאו עיניים, המקום שאליו יהודים רצו להגיע, וזה בדיוק מה שמדאיג אותי היום. אני מסתכל היום על ירושלים, מפחד שזה המקום שעוד שנייה אליו אנחנו מגיעים. עוני וגזענות ואלימות וכל שאר הדברים שקורים היום בירושלים. אי אפשר לטשטש את הכל בכמה נאומים מלאי פאתוס ופריטה על נימי נוסטלגיה וכמה הופעות מוזיקליות יפות שיהיה נעים לשמוע. אי אפשר! אבל חייבים לנסות. תגידו שלום לטלי גלזר. שנתחיל. רק מאז תחילת האינתיפאדה האחרונה בספטמבר 2015 היו בירושלים 45 פיגועים נגד יהודים, עוד עשרות ניסיונות סוכלו, שועפאט וגם סילואן וג'בל בוקאבר. יש שכונות שלמות בירושלים שיהודים לא יכולים לדרוך בהן, ומעגל של שכונות ערביות שמקיף, מעגל של שכונות יהודיות שמקיף את העיר העתיקה הערבית. ממש כמו המאכל הזה שאתם אוהבים פה, מופרד ירושלמי. וכמובן, המלחמה על השטח שנקרא E1, שמי שישלוט בו לא יאפשר רצף טריטוריאלי לצד השני, או לערבים מרמאללה לבית לחם,
או ליהודים מירושלים למעלה אדומים, הממשלה היא לא סתם משחקת בחיים של תושבי ירושלים, היא משחקת איקס מיקס דריקס. או כמו שקוראים לזה בירושלים, אבו מוות. וזה עצוב, וזה מצער, אבל צריך להודות, צריך להודות באמת. הטרור הוא כבר לא רק מהצד המוסלמי. אמנם אין מה להשוות בכמות, אבל גם יהודים מבצעים פה פשעי שנאה. שליסל הרוצח ממצעד הגאווה, וחתונת הדמים, והצתת הילד מוחמד אבו ח'דיר על ידי יהודים, וחרדים ששורפים בובות של חיילים במאה שערים. אני לא בטוח באיזו תקופה פרה-היסטורית הם חיים, אבל מסתבר שהם כבר גילו את האש. אני לא נגד חרדים, חלילה, להפך. אני רוצה שהם יחיו איתנו. אבל יש בירושלים שכונות שלמות של חרדים שחיות בהפרדה מוחלטת משאר העולם. יש פה ילדים שלא יחשפו כל החיים שלהם לאנשים שונים מהם. הממסד הרבני והפוליטי החרדי נלחם נגד לימודי ליבה וגיוס לצהל ויציאה לעבודה וסמארטפונים כדי לשמור את הציבור החרדי תחת השליטה שלו. ממש בונג את האות עם חומות. והקפתי היום חומה כזאת 7 פעמים. לא נפלה. גם במזרח העיר. גם במזרח העיר. המנהיגים שלנו אוהבים להגיד לנו שירושלים מאוחדת, אבל מעבר לגדר חיים 300,000 פלסטינים, רובם בלי אזרחות ובלי זכות הצבעה לכנסת. ועם כל הטרור של האסלאם הקיצוני, אנחנו עוד עלולים לגמור בגלל דברים כאלה בהאג. או שהאירופאים יתבעו אותנו על הפרת זכויות אדם, או שהדרום אפריקאים יתבעו אותנו על הפרת זכויות יוצרים. ובין כל האוכלוסיות האלה, בין כל האוכלוסיות האלה, אחוז הזכאות לבגרות בשנה שעברה בירושלים, 47%. בחינוך הערבי 17%, בחינוך החרדי 10%, וזה רק מאלה שהולכים לבית ספר. ירושלים נמצאת באשכול השלישי מלמטה, מתוך 10, בדירוג הסוציו-אקונומי, דירוג שהיא כנראה לא מכירה בו, כי סוציו-אקונומי זה שעטנז. לפי מכון ירושלים למחקרי מדיניות, 49% מתושבי ירושלים חיים מתחת לקו העוני. והאינטרס הישראלי הוא להשאיר אותם שם, כי בלי קו העוני הערבים עוד יצליחו ליצור רצף טריטוריאלי. ירושלים, עיר הבירה שלנו, הסמל של העם שלנו, המקום שהיה אמור להיות הכי יפה ומעורר השראה, ירושלים. אלימה וענייה והחיים בקשים היא מלאת שנאה ומפולגת. פעם הבאה, אם מירי רגב רוצה סמלה שבאמת מראה את ירושלים, צריך להיות בשסע. הממשלה מתרכזת בדברים קוסמטיים, כמו חגיגות יובל, בזמן שהיא מזניחה את העיר. היא למעשה שכחה לגמרי מירושלים. והייתם חושבים שיהיה לזה לפחות צד חיובי, שלפחות לשונם תדבק לחיקם, אבל גם זה לא קרה. תודה, טלי. סליחה אם ביאסתי. באמת, אני יודע שמחרתיים יום ירושלים, ובאנו לחגוג וליהנות ולעשות כיף, אבל יודעים מה? אצלנו במשפחת שליין לחפש אשמים נחשב למשחק חברה. וזה מה שאני רוצה לדעת. מי אשם בכל זה? מי נתן לירושלים שלנו להידרדר למצב כזה? בעיניי התשובה ברורה. מי שאחראי למצב של עיר הוא ראש העיר. לא ניר ברקת, התכוונתי לראש העיר האמיתי של ירושלים, אלוהים. כולם יודעים שניר ברקת לא באמת קיים. אבל... אבל מי שכן, אבל מי שכן קיים בירושלים, בכל רחוב, בכל סמטה, בכל פיגוע, בכל פשע שנאה, הוא אלוהים. 10 קבין של קדושה ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים והשתגע לגמרי. 9 קבין של קדושה ליטול, זה... אוברדוז. אלוהים הוא זה שמנהל את ירושלים, ואם המצב של העיר לא פלא שהוא לא מראה את הפרצוף שלו. אבל לרוב הירושלמים זה לא מפריע. אלוהים הוא הפוליטיקאי היחיד, שככל שהמצב נהיה יותר גרוע, רק מאמינים בו יותר. אוקיי, אולי לא היחיד. אבל... אבל תראו מה קורה כשנותנים לאלוהים, לדת, לנהל עיר. פילוג. וגזענות, ושנאה, ועוני, וכל פעם שמתקשרים למוקד 106, הם מבטיחים שהם ישלחו משיח, והוא אף פעם לא מגיע בזמן. ככה זה כבר 3,000 שנה, כי זאת הבעיה בשלטון מוניציפלי, אין הגבלת כהונות. עם ראש עיר רגיל, לפחות אפשר לחכות שהוא ימות או יורשה בשחיתות, אבל אלוהים הוא ראש עיר לתמיד, אלא אם תחשף בקרוב פרשייה של מעטפות בכותל. תקשיבו לי. הגיע הזמן להדיח את אלוהים מראשות עיריית ירושלים.
אפשר למנות ועדה קרואה, אם אתם רוצים. הגיע הזמן להפסיק לשקר לעצמנו, להתחיל להסתכל על המציאות, על הנתונים הדמוגרפיים, הגיאוגרפיים, הסוציו-אקונומיים, להתחיל לנסות לפתור את הבעיות של ירושלים, עיר הבירה של כולנו, גם התל אביבי, באופן רציונלי, אם אפשר. ואם אנחנו לא רוצים שארץ הקודש תגיע לאותו מצב של עיר הקודש, יש מצב, לא לכעוס, שבכלל, ב-2017, אפשר להוציא את אלוהים לפנסיה. אולי, רק אולי, מחשבה, אם אלוהים יבלה יותר זמן עם הילד שלו, אז הוא לא יצלב כל הזמן. זהו.